בגלל שהביטוחים הם כל כך יקרים, ואנשים צעירים לפעמים הביטוח הוא יותר יקר מהאופנוע עצמו שרוכש אותו צעיר או אותו אדם, ולכן אומרים בוא נסמוך על המזל, או שהאמרה הרשלנית ביותר שאני לפחות מכיר שלי זה לא יקרה, רוכבים על אופנוע מבלי לעשות ביטוח חובה. במקרה כזה, אם חלילה וחס יש תאונה עצמית, אופנוע מחליק, או מי שרכב על אופנוע הוא האשם בתאונה, או שאתה דורס מישהו, אתה צריך לדעת שאותו אדם שאתה דרסת אותו, כפי שעניתי מקודם, יתבע את קרנית, וקרנית יחזרו אליך. אם אתה פוגע בעצמך בתאונות עצמיות שלא מעורב עוד רכב, אין לך למעשה את מי לתבוע ולמי לפנות, ואתה נשאר ללא פיצוי. וגם כל המוסדות הרפואיים, שגם עולים כסף, בסופו של דבר יגיעו אליך, וירצו שאתה תשלם להם את הקלות הכספית, כי אין להם ביטוח לפנות אליו.